נכנסנו לשכונה עם פרדסים, שזה הכי מפחיד. מלא סיפורים על מנהרות, מטענים שיכולים לצאת לך מפרדסים. אתה נכנס, אתה יורה המון לנקודות חשודות, אתה יורה למלא שיחים, מלא פרדסים, מלא בתים שפתאום צצים לך, עצים פה ועצים שם. אתה דופק צרור ולא חושב פעמיים. ביום הראשון יש את האתוס הזה על החמאס, שאתה בטוח שאתה נכנס וכל הטנקים עולים באוויר. אחרי 48 שעות שאף אחד לא יורה עליך, והם כמו רוחות רפאים, אתה לא רואה ולא מרגיש. רק מדי פעם, אתה שומע יריעה אחת ביום. אתה מבין שהמצב בשליטה. ואז התחילה הבעיה שלי שם, כי הוראות הפתיחה באש הרשמיות, לא יודע אם ברמה הצהלית, היו כל מה שנמצא שם מת. כל מה שאתם רואים שזז בשכונות שאתם נמצאים בהן, לא אמור להיות שם. האזרחים יודעים שהם לא אמורים להיות שם. בגלל זה, כל מי שאתם רואים שם, אתם הורגים אותו. מי נותן את ההוראה הזאת? המפקד. כל מה שאתם רואים בשכונות שאתם נמצאים בהן, כל מי שאתה רואה בטווח היגיון בריא, אני אומר בין 0 ל-200 מטר, מת במקום, בלי אישורים. שאלנו אותו. אני רואה מישהו הולך ברחוב, אני יורה בו? אומר כן. למה אני יורה בו? כי הוא לא אמור להיות שם. שום איש, אזרח שפוי שהוא לא מחבל, אין לו מה לחפש ליד טנק 200 מטר. ואם הוא מביא את עצמו למצב הזה, כנראה שהוא לא תמים. כל מה שכבשת, כל מה שתיארת, כל מה שנמצא בטווח שבין 0 ל-200, 300 מטר, זה אמור להיות אזור מתואר מבחינתנו. המפקד מתייחס למה קורה אם יש אזרחים או בלתי מעורבים? אין. נקודת ההנחה, ואני מדגיש שזה סוג של ציטוט, אומרת, כל מי שנמצא באזור של צה"ל, שצה"ל כבש אותו, הוא לא אזרח. זו נקודת ההנחה. אנחנו נכנסים עם זה לעזה, כוח אש מטורף. אני לא יודע אם פרופורציונלי או לא, אני לא מתיימר להיות מגד ולא גנרל, אבל זה מגיע למצב שבתור טנק אחד, תחשוב שיש 11 כאלה רק איפה שאני הייתי, אתה יורה בין 20 ל-30 פגזים ביום. הכניסה הייתה טירוף בקשר. הייתה פלוגת מילואים של טנקים שישבה על גבעה והתחילה לתת אש. התחילו לפרק פגזים. הסטטיסטיקה הרשמית של הפלוגה הזאת הייתה משהו כמו 150 פגזים ביום. הם ירו, ירו, ירו. הם התחילו שעתיים לפני לפרק כל דבר. על מה הם יורים? הם מחפים על הכניסה. הם יורים בעיקר על שכונת אל בורג'. על המפה הזו שכונה מאוד שולטת מבחינה גיאוגרפית. וגם שכונה שלפי מה שלנו אמרו, יש שם המון היחזות של החמאס. אני לא יודע בדיוק על מה הם יורים ומה הם מפעילים. אני יודע שהם יורים המון ומפרקים את השכונה הזאת. מפרקים אותה ברמה אחרת. בסביבות 150 פגזים ביום.